מה זה בן אדם מעניין? שאלה מעניינת. פגשתי הרבה אנשים מעניינים בחיים שלי, אבל אני לא חושב שפגשתי אי פעם מישהו מעניין כמוני. אפשר לומר עליי שאני מוכשר, אפשר לומר עליי שאני חכם, אפשר לומר עליי שאני מוצלח, אבל אם יש דבר אחד שאפשר לומר עליי, זה שאני מעניין. הו הו כמה שאני מעניין. מעניין. במשך שנים הייתי האיש הכי מעניין בעולם, אבל אף אחד לא ידע על זה. הייתי קלסיקן, הייתם יכולים לומר טהרן. לא הבנתי את כוחה של המדיה החדשה. במשך שנים החרמתי את האינטרנט. הבטתי מהצד, אפילו חשבון דואר אלקטרוני לא פתחתי. אלקטרוני. עד שיום אחד, בהרצאה באוניברסיטה על תרבות בת זמננו, צפינו בכיתה בסרטונים של יעדים חסרי כל כישרון שזכו באינטרנט למיליוני צפיות, ובכלל לא מגיע להם, כי אני הרי מעניין הרבה יותר. כישרון. אתם תראו אותי מבצע את כל הסרטונים הטובים ביותר של יוטיוב, רק טוב יותר. אתם תתאהבו בי ותגלו מחדש את כוחה של המדיה החדשה. אם עד היום חשבתם שיוטיוב זה אתר מעניין, הרי עכשיו גיליתם את האיש המעניין ביותר בו, אותי. אז תנו לי להציג את עצמי, אני יואד פנינגשטיין, והחלטתי להפוך לכוכב היוטיוב הגדול בעולם. יואד פנינגשטיין, האיש הכי מעניין בעולם.